אנחנו כאן עם רן דנקר, ששופט בתוכנית מוזיקה בפעם הראשונה. רן, אתה מתרגש? מטורף. בטירוף. ממש, ממש. איזה שופט אתה תהיה? נראה לי שאני אהיה שופט מעורב. יהיו לי כל מיני צבעים. האם חשבת פעם לייצג אותנו באירוויזיון? לא, לא חשבתי, אבל עכשיו פתאום קצת מדגדג לי. מהו שיר האירוויזיון האהוב עליך בכל הזמנים? טוב. אז אני אתוודא ואני אגיד שאני לא מכיר המון שירי אירוויזיון, אבל השיר הישראלי הכי יפה בעיניי זה הללויה, והשיר שהכי עשה לי את זה, כי הוא גם מהשנים האחרונות וגם כי פשוט זה פרפורמנס מטורף, זה של נטע. אנחנו נערוך משחק קצר, ב-60 שניות, תן לי כמה שיותר שירים שייצגו אותנו באירוויזיון, שירים ישראלים, 3, 4, ו... הללויה לעולם, I'm not your toy, not your toy, אני לא, אז אותו שיר. Set me free. אוקיי. אבא אני בי, אבו, אבב, לא חשוב. חי. מה? לא משנה. חי, חי, חי. ניסיתי לעזור לך. כן? אוקיי. ואז גם את זה. רק ספורט. כן זה, רק ספורט. בוי, נדב גדג'. משהו עם בוי. גולדן בוי. גולדן בוי, נכון. מה הטיפ שתיתן לנציג שייצג אותנו באירוויזיון? וואי, בן אדם, קח רסקיו, כאילו צ'יל. תנשום, וואו, לא יודע איך עושים את זה. תעוף על החיים שלך, יש לך 3 דקות לשרוף את העולם, ומי אכפת, תגיד, פשוט תהיה אתה, תעוף. תודה רן דנקר, תודה רבה. בבקשה, אני טוב בזה. אתה ממש טוב בזה. שם עכשיו נראה מה יהיה, אבל פה אני סבבה.